בוקר טוב חברים יקרים שלי, מה שלומכם? אני בירדן חבר'ה, מוקדם בבוקר, שעה שאני מאוד אוהב. יש לי ככה 3-4 שעות לבלות פה היום, אני מקווה מאוד שיהיה מוצלח. נעדכן אתכם. אני מתחיל את הבוקר פה חבר'ה, בגזרה הזו, מתחת לעץ הזה, לא פעם ראשונה שלי פה. אני יודע שיש בו פוטנציאל, מניסיון. אז שיהיה בהצלחה. לתוך המערה זרקתי חבר'ה, לתוך הבור שבמערה, בואו נראה. הופ, יואו, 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 משך לי משהו רציני, חבר'ה. משהו רציני, כן. הייתה לי נגיעה. בזריקה הקודמת, חבר'ה, שפתחתי את הבוקר, הייתה לי נגיעה. הנה, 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 הנה. הנה, הנה, בוקר טוב. בוקר טוב. הנה הראשונה של הבוקר, בינית קטנה, אבל ראשונה. אומרים לה תודה יפה, מחבקים אותה בעדינות, משחררים את הקרס והביתה. תודה. כמעט נתקע לי בשיח, ואני באזור מצוין. אופה, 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 ברחה לי. ראיתם? קפצה, כן, לא גדולה, אבל היה נחמד. אופה, הנה, הנה, הנה. הופה, הנה, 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 הנה. אחת ברחה לי, והנה אחת באה. מרגישה לי קצת טוב. מרגישה לי טוב. כן, כן, כן. יש לה כוח. לא מפלצת, אבל ביניתה. כן, כן, ביניתה יפה, חברים. תראו, ביניתה יפה. זו כבר ביניתה יפה לפתוח את הבוקר. תן את הכבוד שלה עם הגריפר. זריקה לפני זה, ראיתם איך קפצה לי אחת? הופה, הנה. בוקר טוב, בינה. הופ, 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 הופ. כן, בוקר טוב בינה, בינה אלימה, כמו שאתם רואים. אני אשחרר אותך, כן מוטה, כן. תודה רבה. ביי ביי. זה ספתח. הופה, הנה עוד אחת חבר'ה, בדיוק זריקה אחרי ההיא, זריקה אחרי ההיא חבר'ה. בואי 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 בואי, עכשיו שחררתי אותך. עכשיו שחררתי אותך גברת. גם חתיכה מאוד יפה, תראו אותה, אל תשתוללי, הנה, בבקשה. כן, איזה יופי. חבר'ה, שלוש זריקות. אחת תקיפה, אחת נעילה, וגם השנייה, השלישית, סליחה, נעילה. לא רע. התעוררתן, אה? באתי לעשות לכם השכמה. תודה, מותק.
הופה. הופה, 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 יש פה תקיפה, יש פה תקיפה. אני מרגיש משהו קטן מאוד, חברים. משהו קטן מאוד. כן. אם זה משהו קטן מאוד, חבר'ה, אני חושב שאני אשחרר אותך. חכי, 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 בוא, בינה, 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 בינה. הופה, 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 הופה. ממש קטנה. הביתה. זה אומר, חבר'ה, שאני אשנה מיקום. אני אלך לנקודה אחרת. אולי נחזור לפה אחר כך, אולי לא, אני לא יודע. אבל אני מדלג לנקודה הבאה. יאללה, זריקה ראשונה בנקודה השנייה. בוא נראה מה יהיה. אופה, תקף לי. שם בצד השני, חבר'ה. קוראים דברים שם בגדה השנייה, מוזרים. אז אני פותח שם, בוא נראה. אופה, אופה, איזה הפתעה. איזה הפתעה. איזה הפתעה, בואי, אופה, אופה, כן. חבר'ה, לפני דקה הגעתי לפה מהנקודה הראשונה. פחות מדקה אפילו. תראו איזה ביניתה. וואו. היי, היי, משחרר אותך מותק, יא אלימה שכמותך. תודה רבה. ביי, ממי. ביי, ביי. וואו, זיהיתי שם התנועה, זרקתי לכיוון. הנה, גם עכשיו אני רואה תנועה שם, חבר'ה. אולי יש שם התרחשות. אופה, הנה עוד אחד. אופה, חבר'ה, שלוש זריקות, שני דגים. אני יודע שהיא לא גדולה, אבל זה בכלל לא משנה. יש אקשן, אמיגוס. רגע, מותק. רגע. ביי ביי. יש אקשן, אמיגוס. אופה. אופה. כן, כן, הוא נתפס. כן, ניסה לקפוץ החוצה, ראיתם? ניסתה, ניסתה, סליחה, אני יודע, את נקבה בינה, אני מכיר אותה. איזה חתיכה יפה, איזה חתיכה יפה. איזה חתיכה יפה. זה כבר חתיכה יפה. תודה לך בינה, בוקר טוב לך בינה, בוקר טוב לי ולך. הנה הבינה, תראו. חתיכה יפה. קשוחה, אלימה ויפה. רגע, רגע, אני מציג אותך לחבר'ה, בינה, בינה, דוי. רואים? יאללה. תודה רבה, ביי ביי. ביי. הופה, הופה, הייתה תקיפה יפה, אוי אוי אוי, ברח לי. אבל איזה תקיפה. גלגלתי משם לפה, ודווקא פה היא באה. נסגור חשבון, אל תדאגו, נסגור חשבון. טוב, צריך לסגור חשבון, חבר'ה. היא ברחה לי, עשתה לי פה זה, נדיה קומנצ'י. לא יודע אם הייתה גדולה, הופה. הנה, מה זה, מה זה? אופה, בסוף, שוחה אליי. שוחה אליי. כן, כן, אני יודע שאת אוהבת אותי. כן. כן, חתיכה חמודה. אמרתי לכם, אני אסגור חשבון. לא עבר הרבה זמן בכלל, והחשבון נסגר. אופ, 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 אופ. רואים? תראו אותה, אני, אופה. לא, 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 לא. אני אעשה אחרת, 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 מותק. אחרת, כן, כן, אני רואה שאתה איזה... שנייה. ביי ביי. וואי, זה חלקלקה. טוסי לשלום. טיפה שמאלה זרקתי ממה שאני רגיל. אופה. כבר הייתה תגובה. זה טוב. גיריתי, גיריתי שם איזה... אופה! אופה, אופה. באתי להגיד לכם, גיריתי ביניתה. אופה, חתיכה יפה. אופ, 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 אופ. כן. כן, בואי, בואי, בואי.
למה? לא, עוד כמה בוץ, כמה בוץ. יופה! כמה בוץ! הופ, הופ, הופ. חבר'ה, לזה אני קורא ביניות של זרימה, חבר'ה. לא של עומק, של זרימה. אלימות מאוד, יש להם את הזרימה לטובתן. והנה, רואים? תענוג. שחרר אותך, כן, כן. ביי ביי. שוקרן אוי וברקטו. אמיגוס, השמש עוד לא עלתה, ואחלה אקשן. אחלה אקשן. אני כל כך נהנה, כל כך כיף לי פה. נמשיך הלאה. הופה. תראו, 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 ראיתם? איזה אלימות. איזה אלימות. ראיתם מה זה אלימות? איזה אלימות. יא אללה, איזה כיף הרגע הזה שהם ננעלות. פאפאם! בשביל זה באתי, חברים. ממש ככה. ביי, בובלה. כן, כן, לכיוון השני. הופה, הופה, תראו, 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 איזה אלימות, הופה, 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 בואי, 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 חתיכה יפה הזאת, כן, כן, חתיכה יפה, שי, הייתה רגיעה של כמה דקות, והם חזרו, נכון? אז בנית, יאללה, קפצי למים, תודה רבה, תודה רבה לך. איזה אלימות. הופה. הופה, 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 הופה. איזה פיצה. איזה פיצה, חברים. אתם יודעים מה זה פיצה? זה פיצה. יותר קטן, אופה, יותר קטן מזה. הנה, הצליחה להשתחרר. ביי ביי. אופה, אופה. ברכה. ברכה. ראיתם את הקפיצה? לא נורא. הופה. הנה, הנה, הנה. הופה, לתוך המערה הבאתי. אתם רואים? לתוך המערה. לא בינית גדולה, אבל עם הדמוי. זרקתי אותו פה, נכנס מתחת למערה עם הזרם ונתפס הדג. את הפיצי הזה. תענוג. הופה! הופה, החלפתי לכפית כסף, חבר'ה. הופה. בואי מודק, בואי. איזה יופי של תקיפה. יפה מאוד, ממש יפה מאוד. הנה, רואים את הכפית? הנה הכפיתה, כפית כסופה, חברים. זהירות, זהירות. זהירות בינה. הופה. ביי ביי. איזה תקיפה הביאה. וואו, וואו, וואו. מה זה? איזה קפיצות יש פה? חבר'ה,
מה הולך פה? שם, שם. כן, שמה. מה זה? מה זה, מה זה? מה יש לביניתות היום? ביניתות השתגעו היום. בין, אופה! אופה, השתגעו הביניתות היום, אה? הנה, אופה, חתיכה יפה! כן, כן, חברים. חתיכה שנייה על הכפית הכסופה. כן, כן, חברים, אוס, תראו כרגע. רואים? תראו את הכפית, איזה יופי, תפוסה. ממש יפה. איזה אלימות. כן, עכשיו אני אקח את הגריפר לאט לאט. שוואי, שוואי, שלא יהיה לי בלגן פה. זהו. הבית המתוקה. ביי ביי. אופה, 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 אופה. בזרם, אמיגוס, יפ, אפה, יפ. איזה יופי. חבר'ה, אבא למאושר. אבא למאושר, הנה על העולם. איזה יופי. איזה יופי, איזה פרי. איזה, אופה. בואי, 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 בואי. אופה, זהו, זהו, זהו. כן. אופה. פופ, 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 תראו, תראו, תראו. פופ, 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 פופ. אופה. אופ, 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 אופ. עליי, עליי. כן, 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 כן. אופה. חשבתי כבר נעלם. איזה יופי של דייג. אופה, איזה יופי של דייג. איזה יופי. בואי, בובלה, בואי, אופה. כן, בובלה, כן. איזה יופי של דייג. אבא למאושר. רגע, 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 בובה, רגע. כן, אופה. תוסי, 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 תוסי. אופה. אופה, כן, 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 נתפס, נתפס, נתפס. כן, נתפס, נתפס. נתפס, כן. איזה יופי, חבר'ה. אופה. בינית יפה. אופה. אופה, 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 רגע. רגע, רגע, וואו, תראו כמה בוץ. איזה לכלוך, איזה לכלוך, בינה. אנחנו לא רוצים שתתלכלכי, בינה. רגע, ננקה אותך. מאוד חשוב, הניקוי. תראו איזה בינה, חבר'ה. תלכלכה, קפצה לי על הבוץ, מסכנה. נשיקה. והביתה. תודה, מותק. וואו. אופה, אופה, כן, אופה. בואי, בואי מותק, בואי. טוב, חבר'ה, זה דג אחרון לעכשיו בנקודה. זה דג אחרון לעכשיו בנקודה. אני אעבור מקום. בינית הקטנה. ממש קטנה. שחרר אותה. טוב, יפה מאוד. היה נחמד מאוד פה. הייתי מאוד מבסוט, חבר'ה, היה אקשן. לא בומבות, אבל היו דגים יפים, היו משיכות, היו תקיעות, היו בריחות. כל מה שאני אוהב היה. יאללה, נמשיך הלאה. אופה. אופה, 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 אופה. שלום ביניתה, שלום ביניתה. הופה, וואי איזה נפילה, וואי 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 וואי. שחי, שחי, שחי מותק. ביי ביי.
הופה. וואי, וואי, וואי. יש, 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 יש. מה זה? מה, זנב? לא, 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 מה זנב? לא הבנתי, איך הבאתי אותך? מהפה. וואי, איך הפתעת אותי. אמרתי תקיפה ובריחה. אבל היית עליי. שחרר אותך, יא בין בין. פעם שחרר אותך, בין בין. הפתיע אותי. כרגיל, כן? כולן מפתיעות אותי, אתם יודעים את זה. ביי מותק. אופה, הייתה לי תקיפה יפה. אופה, כן, כן, אופה. הרגשתי. איזה כיף. וואה, חתיכה יפה. כן, חתיכה יפה. איזה תקיפה הביאה. איזה תקיפה. רגע, בינה. איזה תקיפה, איזה אלימות. איזה אלימות ביניתית. אתה פה אלימות ביניתית. נכון? חתיכה. כן, כן, יא פרא אדם. בואי. בואי, יא פרא אדם. הביתה. שוקרן, אוי. אופה. אופה, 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 אופה. אופה, אופה, אופה. הנה עוד אחת, בינה. הנה עוד בינה. תראו, תראו, כמה כוח. כמה כוח. כמה כוח יש לך, יא בינה. אני משחרר אותך. הנה, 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 בינה. הנה, אופה. את פה? תראו איזה חמודה, תראו. תראו איזה חמודה. תראו. תראו זה, איך היא יפה, תראו. ביי ביי. אופה. אופה. אופה, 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 ראיתם? ראיתם? אופה, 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 אופה. יואו, איזה בריחה, הביא מפה לפה. וואו, וואו, וואו. וואי, וואי, וואי. השתחרר פה. וואי, אבל איזה בריחה. חבל על הזמן. אופה, הנה. יואו, יואו. הנה, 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 תראו, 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 תראו. חשבתי ברח. אופה, משהו טוב. אני אתן לך עכשיו. או, זו בינית יפה. וואו, וואו, זו בינית גדולה, חבר'ה. אופה. תראו, זה חתיכה. זה היה שווה את הכל. זה היה שווה את הכל. יופה. זה היה שווה את הכל, חברים שלי. בואו נשחרר את הכפית. נעשה לה בוק קטן. איזה יופי. הייתי בטוח שהיא השתחררה לי. איזה יופי. תראו איזה בינית. תראו איזה בינית. איזה יופי. תודה לך מותק, תודה רבה. איזו בינית יפה. איזו בינית יפה. בוא נשגע אותך עם בוק יותר מדי. ותראו מה זה. בוא נשחרר אותך מותק. איזה יפה. תראו את הבינית. אליפות. הביתה מותק. תודה. אופה. אופה, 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 אופה. ניסה לברוח לשיחים, ראיתם? איזה יופי. כל הזמן הם מנסים, זה האינסטינקט. זה האינסטינקט שלכם. אני יודע. האינסטינקט המיידי זה לשיחים. אני יודע, בינה. ראיתי כמה רצית לשיחים במיידי. איזה אלימה, זאת היא אלימה, חבר'ה. זאת היא לא תשתחרר ברוגע. או שכן, אני לא בטוח. תודה רבה. הולך לא רע פה. אני שמח שבאתי. נמשיך הלאה.
הופה. הנה, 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 הנה. הנה, הנה, בא אליי. תראו, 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 תראו איזה כוח, איזה כוח! נו, הרווחת, הרווחת, נו, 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 שמה. היי, גברת. מה, את אוהבת אותי? שלום. בואי, אני מנטף את הבינית. שלום, בינה. היא לא יודעת איפה זה. תראו איזה ביניתה. בואי, מוטי, בואי, לשם. כן. יו, זה מזל שהשתחרר, כבר הייתי חצי רגל הולך להביא את זה. הופה! משהו טוב, משהו טוב, משהו טוב, הופה! אלימות, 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 הופה! אלימות, אלימות, אני ישר מוציא אותך, בלי חכות הרבה. לא מחכה, לא מחכה. וואי, איזה דג. חבר'ה, לא התמעמתי. תראו איזה דג, איזה בינית, תראו כמה אנרגיות. וואו, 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 חכי, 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 חכי. דורסל, הלו, הלו, הלו. יו, איזה דורסל. הוצאתי אותה בהכי מהר שיכולתי, ראיתם? הופה! בהכי מהר שיכולתי הוצאתי אותך. ביניתה, ממש חתיכה יפה. נתקע לי שם, בסלע הכפית. כמעט הלכתי להביא, השתחרר, ובדרך חזרה בגלגול, בדרך חזרה בגלגול, בא לי הבונוס. העצבניתה הזו. איזה יופי. תענוג! חתיכה ממש יפה, אליפותית, חתיכה אליפותית. על זה נאמר בסלנג שלנו, חבר'ה, תענוגית. תענוגית. רגע, נשכיב אותך. נשבע לך למשחרר, משחרר, אין פה זאת. משחרר, היא קצת אלימה, חבר'ה. או, הנה הפוזה שאני אוהב. מעניין שהם לא משתוללים ככה. עכשיו היא תשתולל, הביתה. תודה רבה. אני סיימתי, חברימוס, היה אחלה סשן, אחלה ביניות. 3-4 שעות הייתי פה, מספיק, אני צריך ללכת עכשיו, אני לא יכול להישאר יותר מדי. מאוד נהניתי, חברים. אם אתם שמים לב, אני בא הרבה העונה לירדן, יותר מברגיל. זה נובע מהפחד שלי, חבר'ה, מהפחד ששנה באה, עוד שנתיים יסגרו לנו פה. קצת מועקה, קצת מועקה שאני מדבר על זה, אני מקווה מאוד שזה לא יקרה, שאני טועה ומטעה אותי ואותכם. לענייננו, היה אחלה סשן, מאוד נהניתי חברים, עם הרולר, עם הכפיות ועם הביניתות. עד הסרטון הבא, אדיוס אמיגוס!